שלו. מדבר במעשים שלו. אפילו לאמץ בדרגה אחת, שתי הדרגות. הדרגה כזאת, הדרגה אחרת. כדי שאנחנו נמשיך את הקדושה הזאת בעולם עכשיו. זה אפשר. אבל אנחנו לא היה אומר, הכוח של הבבא סאלי זה כוח עצום. שכל יהודי שמתאמץ ומתייגע. איזה זכות. כל אחד. כמו החשבון אמרו, כל אחד יכול היה כמו שרבנו. כל אחד אומר, תגיעו מעשה למעשה, מתי אברהם ויצחק. אז אנחנו פה היום בשביל לשמוע על ברכה להידבק בנודד. וצריך עוד מילה אחת לומר לסיום. לא אפשר לומר לסיום, כי יש פה ככה דברים לדבר. אז לא במקרה שהבבא סאלי כל כך קשור לי על הקודש צפת. אני שמעתי סיפורים מאנשי צפת שסיפרו לי כמה פעמים שהיה מגיע לפה, הוא מחזק את התושבים, מחזק את היהדות. אז מקום המדינה שהיה לא פשוט. מצב היהדות בקום המדינה. הוא היה מגיע לפה קבוע. היה מגיע לפה, מסתובב פה, הוא נותן שיעורים בכל מיני מקומות. כולנו מכירים את הסיפורים, סיפורים מופלאים. ששמענו שאנשים אומרים, אנחנו רואים פה מגעו. רואים סיפורים פה שהיו בים קודש צפת. הסיפור פה, בכנסת הזה, זה אחד מני 1,000. זה לא אחד היה. אתה, לא חושב, עשה מופת, מה זה עשה מופת? כל חייו היו ככה. כל חייו היו מופקים, כל חייו היו גדול, כל חייו השם היה איתו. כל חייו, במיוחד צפת, עיר המקובלים, עיר מעלה הקדוש, שלימד את תורתו של רבי שמעון. ואת התורה הזאת המשיך הבבא סאלי. התורה, האור המיוחד של התורה הזאת. אז איזה מקום יותר מתאים מאשר צפת, מאשר להכיר את הזכות שלו, ושגם אנחנו קצת נדלק במה בתורתו, בקדושתו, במידותיו, בהנהגותיו, ברוח השם שהיה איתו, אמן.